עונת הקיץ בשיאה, מספר העוברים בנתב"ג מדי יום שובר שיאים, אבל דווקא התיירות בארץ לא מתאוששת מהמלחמה. בעלי עסקים רבים בצפון מספרים שלמרות העובדה שהשקט חזר לאזור, המטיילים עדיין לא שבו בהמוניהם, והמחיר הכלכלי דווקא בעונה כל כך מבוקשת מורגש בהחלט. בעניין הזה, כאמור, הדר גיציס, כתבנו בצפון איתנו, וגם אורלי ואמיר שושני, הם תושבי מטולה. הם בעלי מתחם הצימרים הברונית שנמצא במושבה. שלום, בוקר טוב גם לכם. גיציס, בוא נתחיל איתך קודם כל. תמונת מצב של העסקים בצפון. תראה, רסקין, אנחנו מדברים על תקופה שבה הצפון מתחיל אט-אט לחזור לשגרה. צריך לחלק בין הגליל המערבי לבין הגליל העליון. ככל שמתקרבים יותר אל הגדר בגזרה המזרחית, ככה המצב גם קשה יותר. אזור קריית שמונה, מטולה, אביבים והמרחבים האלה, שם עדיין לא הצליחו להתאושש עד הסוף. והסיבה היא הנזקים הכבדים שנגרמו במהלך המלחמה. וניתן לך רק כמה מקומות מרכזיים. קניון 8 באמצע בקריית שמונה, סמוך לתחנה המרכזית, עדיין בשיפוצים. הביג של קריית שמונה, רוב החנויות שם עדיין לא חזרו לעצמם. יש בעיה של כוח אדם, כוח סטודנטיאלי שלא קיים. לפחות 4,000 סטודנטים שרובם לא נמצאים כרגע באזור הזה, הם גם כוח עבודה וגם כוח קנייה. אם מסתכלים על הגליל המערבי, יש חזרה יותר מואצת, כי אין את הנזקים הכבדים שנגרמו באזור הגליל העליון במרכבות שאני מדבר עליהם, אבל השורה התחתונה היא שגם המדינה כאן תמכה בלהשיב תושבים, בתוכנית שלה יש שיקום כלכלי, נגיעה בנזקים, אבל לא מדברים כאן על העסקים. זה גם אחד כל התושבים חזרו לשם כבר? רוב התושבים חזרו, לא כולם, למעלה מ-70% כבר חזרו אל הגליל, אבל עדיין יש לא מעט תושבים שלא חזרו ולא החליטו. רוב רובם נמצאים באזורים האלה, גליל עליון, אזור מטולה, מנרה, מרחבים שעדיין לא שוקמו, והערכה שיקח לפחות שנה עד שנראה מצב טוב יותר, וחלק מהעסקים פשוט לא חזרו, ויש מי שכבר תוהה האם הם יכולים להמשיך במצב הזה. אז בואו נצטרף באמת את אורלי ואמיר. ספרו על מתחם הצימרים שלכם. כמה זמן אתם קיימים, איך זה היה עד המלחמה ומה מאז? אנחנו קיימים 9 שנים. בנינו בעצם מתחם של 5 צימרים עם הבית שלנו. ממש בנינו את זה כצימרים, זה לא איזשהו אילתור, ובמשך השנים צברנו קהל מאוד מאוד גדול של לקוחות, ובעצם כמעט כל הלקוחות שיש לנו כרגע, כל האורחים שיש לנו כרגע, זה אנשים חוזרים. זאת אומרת, אנשים שמפרגנים לנו וחוזרים. אנחנו חשים, כמובן שבשנה שעברה לא עבדנו כי הייתה מלחמה, אורלי הייתה מפונה, היא הייתה בתל אביב, אני נשארתי כאן. והשנה, לפני המלחמה עם איראן, הרגשנו עלייה בהזמנות. במלחמה עם איראן כל ההזמנות כמעט נמחקו מהיומן, ועדיין אין עלייה חזרה. אנחנו עומדים כרגע על תפוסת הזמנות לחודשים הקרובים של 10-20%, ומצבנו עוד טוב לעומת אחרים, כי לנו, לשמחתנו, יש את קהל החוזרים, החברים שלנו, אחרת מצבנו היה 10%? מה זה? זה לא יאמן. רגע, נגיד במספרים, אוגוסט, כמה אתם מלאים באוגוסט? מכל הימים של אוגוסט, כמה ימים יש לכם? מוזמנים? אנחנו אפילו לא מלאים בסופי שבוע. זאת אומרת, אוגוסט שהיה חודש חזק מלפני 2 לפני המלחמה, גם לא סופי שבוע מלא. יש לנו שבוע אחד בתחילת אוגוסט שיש פה פסטיבל, שמגיעים אנשים לגעת בשמיים, אבל מלבד זה גם אין כמעט טלפונים. זאת אומרת, זה לא שמישהו מתווכח איתנו על מחיר או משהו, פשוט אין טלפונים. חוץ כמו שאמיר אמר, הלקוחות שלנו שהם חברים למעשה, ועוד בזמן המלחמה אמרו, אתם יודעים מה, נשלם לכם כסף ושיהיה אפשר נגיע. אנשים פשוט לא מגיעים צפונה. איך אתם מסבירים את זה? מה זה? חשש ממה שקורה בצפון? זה עניינים כלכליים? זה מה? זה... מצב רוח לאומי. א', אני חושבת שיש מצב רוח לאומי שכולנו פה חיים. אבל נתב"ג מפוצץ. המצב רוח... אז זה סוג של בריחה לדעתי, איזו התנתקות, מפני שפה אמנם יש פה נוף מהמם, בערב כמה שחם, אתה הולך עם סוויטשר מעל או משהו כזה, הנוף, המים, הכל יפה, אבל אתה לא בורח מהחדשות. ואולי בחול קצת יותר מתנתקים מזה. ואולי גם קצת מצב כלכלי, שקצת מזה וקצת מזה, אז זה מוסיף. אבל בכל זאת, כשמדברים עם התושבים, או מי שבכל זאת מתלבט האם להזמין מקום אצלכם, מה החשש? ביטחוני? אין מה לעשות באזור? מה השאלות שעולות מולכם? תראה,
יש, מהיום שפתחנו את הצימרים, אנחנו עובדים באיזו שיטה, אולי אנחנו בלעדיים בארץ או בעולם שעובדים בשיטה הזאת. אצלנו משלמים כשמגיעים, זאת אומרת, מעולם לא לקחנו כסף מראש, אף פעם לא היו לנו ביטולים בגלל זה, ואנחנו לא מחזיקים אף אחד בצוואר, כמו שאומרים, והמצב הביטחוני כאן, אני יכול להגיד לך כמי שחי פה את הביטחון 24/7, המצב הביטחוני כאן מצוין כרגע. השאלה אם זה מחלחל אבל לציבור שנמצא הרחק ממטולה, זה בטוח שהמצב הביטחוני הוא טוב. אז זה לא יכול לגמרי לחלחל, כי כולנו, בסופו של דבר, כולנו מדינה שמחוברת לצבא. כולנו 24/7 חושבים על החטופים, כולנו יודעים שכל דקה יגיע האותר לפרסום. גם אנחנו באופן אישי, שני הילדים שלנו מגויסים, החבר של הבת מגויס, אני עצמי במילואים כבר 2 כמעט, ואנחנו לא מנותקים, אנחנו חיים את מה שקורה. במטולה המצב בטוח לחלוטין, אני אומר את זה עוד פעם כמי שחי פה את הביטחון, אבל בכל זאת התחושות בציבור הן קשות, יש גם תחושה לפעמים של לא נעים ללכת לבלות כשחיילים נופלים בעזה, אנחנו בהחלט מבינים את התחושה הזאת. מה שאנחנו חושבים זה שיש הבדל עצום בין מה שחושב עלינו עם ישראל ובין מה שחושבת עלינו ממשלת ישראל. סליחה על השאלה, זו מקור הפרנסה היחידי שלכם, הצימר הזה? לא, אני פנסיונר של מערכת הביטחון, יש לי גם עסק נוסף בגולן, מטווח עם חנות נשק, שבעצם מזה... זה המזל שאתם לא חיים על הדבר הזה רק. אנחנו לא חיים על הצימרים, אבל יש מן הסתם שכנים שלכם שכן. אבל זו תחושה מאוד מתסכלת, זאת אומרת, בסיכומו של דבר זה לא רק הכסף, אלא גם העצם לעבוד, משקיעים, אני מכינה דברים, כאילו בעיקר אני מתבססת על ארוחות בוקר ועל דברים שאני עושה, ושלא באים אנשים, זה די מתסכל, אנחנו נהנים, אנחנו עוד עם כוחות שרוצים לעבוד, זאת אומרת, זה לא ש... ממש מבאס. תראו, אני רק שאלה אחת בדיוק בעניין הזה, כי אני מקבל פה הודעות מהאנשים בצפון שאומרים לי, תראה, מצד אחד אין סביבה תומכת, בתי קפה, מסעדות, יש באמת בעיה בעניין הזה, גם השנה שנת בצורת, אין קייקים ברוב המקומות, שזה עוד דבר שמושך לא מעט תיירים, אבל מעבר לזה אומרים לי שהמחירים בצפון מאוד מאוד גבוהים של הצימרים, גם מי שרוצה להגיע לבתי המלון והצימרים שקיימים מספר, תשמע, הרבה יותר זול ביוון. אז תמיד יהיה יותר זול ביוון, כי ביוון אין את ממשלת ישראל. אנחנו חיים תקופה של 5 שנים, פעם קורונה ופעם מלחמות התשה, ועכשיו הייתה את המלחמה הגדולה, והיחידים שמתעלמים מאיתנו לחלוטין. שר התיירות, לעניות דעתי, לא היה כאן מתחילת המלחמה ולו פעם אחת. אנחנו כעסק תיירותי מוכר, לא ביקרו אותנו, לא שאלו אותנו, לא פנו אלינו. שמעתי לפני שבוע על תוכנית גרנדיוזית לשיקום הצפון, התיירות לא מוזכרת. נכון. עסקים שקשורים לתיירות, שום הטבות, שום הקלות מס. כן. אני יודע שהיה ניסיון למע"מ 0 למשך 2-3, שהממשלה הפילה כמובן. שום עניין של הממשלה בתיירות בצפון. אז אנחנו נעשה את המעט... הממשלה דואגת לתיירות של שריה בחו"ל. המעט שלנו זה כמובן לספר על הצימר שלכם, זה הברונית במטולה. כמה עולה לילה אצלכם, אם מותר לשאול? אמצע שבוע, סוף שבוע? 850 שקל, כולל מע"מ, כולל ארוחת בוקר. וואו, מחיר מצוין, מחיר הגון לגמרי. זה מחיר באמת כדי לעבוד. כדי לעבוד. כולל ארוחת בוקר, ממש. שיבואו למטולה, מטולה באמת, היא משתקמת, והיא שקטה, והיא יפה, והאוויר טוב. אגב, לצורך הצילום של הרעיון הזה, עצרנו כאן עבודות שיקום של הטיילת של מטולה, פשוט כדי שהרעש של הטרקטורים לא יפריע. עכשיו יאשימו אותנו, אמיר, סיבכת אותנו, יגידו, לא משקמים את הצפון בגלל חדשות הבוקר, הפלת עליי עכשיו את כל הצפון. להפך. אז אולי כועס עליי עכשיו, אז אנחנו חייבים לגמור את הרעיון, אין ברירה. בהצלחה. לא יכעס עליך, אני אדבר איתו. תודה, ובואו למטולה. תודה. תודה, חברים, תודה, אתם מקסימים. פנינו למשרד התיירות, זו התגובה, חודשי קיץ, יולי-אוגוסט, הם שיא עונת התיירות, ועל פי הדיווחים שהמשרד מקבל, התפוסות גבוהות בכל רחבי הארץ. משרד התיירות מקצה השנה עשרות מיליוני שקלים לסיוע לתעשיית התיירות. אוקיי, מה זה אומר? המשרד מחזק את הפריפריה ומממן 50% מעלויות תוכנית שיווק שנתית מושכת תיירות של רשויות מקומיות מכל הסוגים בפריפריה בלבד.
בנוסף, המשרד משתתף במימון שיווק אירועים ספציפיים, מושכי תיירות, כולל בצפון. ולי אומרים גורמים במנהלת תנופה שהדבר הזה לא קורה, ומשרד התיירות לא באירוע, ולא מסייעים בצפון ולא עושים שום דבר. אתה שומע רעיון במציאות, ואתה רואה את התגובה, ואתה אומר אין קשר, זה יקום מקביל. אומר, לא באו אליי, כל הזה, אף אחד לא בא אליי. מדהים. אני רק אגיד שחברה כותבת לי שהם מחפשים מקום בראש השנה, והיא כבר כל יום יושבת כמה שעות ביום על האינטרנט, ולא מוצאת שום מקום. אז הנה, הברונית במטולה. יש תפוסה מלאה. תוכם. הטלוויזיה של ישראל. 12. הטלוויזיה של ישראל. 12.